שלמה והחיות של שלמה. אני רוצה להראות לכם דבר מדהים, מעניין ומיוחד. בואו תראו, יש לנו כאן את הטרריום של הטרנטולה שלנו. עכשיו. עד הבוקר הייתה טרנטולה אחת. עכשיו יש לנו שתי טרנטולות. זהו שלא. יש לנו כזה דבר, זה נראה כאילו שיש לנו שתי טרנטולות. מה שקורה זה שהיא השילה את האור שלה. תראו חברים, בעצם הטרנטולה שלנו השילה את האור שלה. ומה שיפה זה שהאור של הטרנטולה נראה כמו הטרנטולה עצמה. אוקיי, מה שקורה זה שבכלל אצל פורקי רגליים באופן כללי זה נכון לגבי סרטנים ועקרבים ועקבישים וגם אצל חרקים, שבעצם אין להם עצמות בתוך הגוף. במקום עצמות בגוף יש להם מה שנקרא שלד חיצוני. יש להם קליפה קשה שעוטפת את האור שלהם, וכשהוא גדל אז הקליפה הזאת לא גדלה. אז הוא גדל וגדל וגדל עד שנהיה לו צפוף בתוך הקליפה של עצמו, ואז הוא צריך בעצם להוריד את המעטפת החיצונית, להשיל את האור שלו, ואז הוא יוצא החוצה מתוך עצמו, כמו שהנחש משיל את האור, רק שפה זה לא בדיוק האור, זה בעצם כל השלד החיצוני, ואז הוא יוצא שהוא רך כמו חמאה. לוקח משהו כמו יומיים שלושה עד שהקליפה החדשה שלו מתגבשת ונהיית קשה כמו שהייתה בהתחלה. האמת שזה גם שלב שהוא קצת מסוכן, שאז עלולים לטרוף אותו, ובדרך כלל בזמן הזה הם פשוט מתחבים, מתעורבים ומחכים שהאור שלהם יתחדש, זאת אומרת יתגבש ויתקשה מחדש. מה שכן, תראו איזה יופי, ממש רואים את האור של הטרנטולה, זה ממש האור שלה, זה נראה כאילו זה הטרנטולה עצמה, אבל זה רק הנשל שלה. אתם רואים, זה הנשל של הטרנטולה. הנה, מפה הוא יצא. בעצם זה נפתח, תסתכלו טוב, זה נפתח, אתם רואים? ככה. ואז מפה, אתם רואים שזה חלול לגמרי בפנים? בעצם מכאן הוא יצא. פה זה הפתח שאני יכול לסגור אותו חזרה, ואז הוא ממש נראה כאילו שהוא חי. הנה הבטן שלו שהיא ריקה לגמרי. ואם אני הופך אותו, אתם יכולים אפילו לראות את הנשל של השיניים עצמם. גם השיניים עצמם, הוא בעצם משיל את האור מהשיניים. ואם אנחנו רוצים לראות את הטרנטולה עצמה, אז אנחנו נראה אותה עכשיו. זה בעצם הנשל שלה, והנה הטרנטולה בעצמה עם האור החדש, שעכשיו היא מחכה שהוא יתחדש שוב פעם. אתם רואים? יש לנו ממש ככה, רואים את זה יפה. טרנטולה, ולידה מונח הנשל שלה. חברים יקרים, כאן שלמה מהחיות של שלמה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.